שלום וברכה. נתחיל להלכות פסח לפי הסדר הכרונולוגי. ההלכה הראשונה בהלכות פסח מתחילה בפורי. כתוב ששואלים בהלכות פסח 30 יום קודם הפסח. האמת היא בזה, בכל חג צריכים 30 יום קודם החג לשאול בהלכות החג, אבל בטח ובטח בפסח, שבו כידוע יש הרבה הלכות והרבה דברים. אז זה דבר ראשון, שואלים בהלכות הפסח 30 יום קודם הפסח, ואנחנו מתחילים את זה עכשיו. עוד מלכות חודש ניסן זה ברכת האילנות. מי שיוצא מהבית מהבידוד ורואה עץ יפה שפורח ומלבלב, מברך את הברכה ברכת האילנות שככה לו בעולמו, שזה הודעה להשם על העולם היפה. באמת יש בזה מחלוקת הפוסקים אם זה באמת קשור לניסן, או שניסן זה רק ככה דיבר הכתוב בהווה נקרא לזה, שאז מצוי אילנות. נפקמינה בחלק מהשנים, לא בשנה הזאת היה, אבל שהפריחה מתחילה כבר באדר ועד היא הפריחה היפה והגדולה, וכשמגיע ניסן נשאר רק השרידים, אבל לכתחילה מברכים בחודש ניסן והכי טוב. בברכה הזאת יש המון עניינים על פי הקבלה ועל פי הסוד, ככה שזה, אבל ההלכה הפשוטה היא יוצאים, מברכים, ראוי להקפיד על שני אילנות. יש בזה סיפור ידוע על רב שלמה זלמן אוירבך, שהוא היה מברך על באיזה מקום קבוע בחצר של איזה אישה, והיה שם עץ אחד. ואז מישהו העיר לו פעם שראוי להחמיר, כמו מן הדין הידוע, שעדיף לברך על שתי אילנות. אז רבי שלמה זלמן אמר לו, אני מכיר את החומרה הזאת, אבל האישה שגרה פה בבית, משנה לשנה מחכה שאני אבוא אליה הביתה ויברך אצלה ברכת האילנות, אז זה חומרה יותר גדולה מהחומרה של השתי אילנות. נעים הדברים למי שאמרם, היה ליורצייט גם לפני שבוע, זכותו תגן עלינו. אז עדיף לפני שני אילנות מאכל. לגבי שבת גם, זה עוד דוגמה שבנושא הזה נכנס ענייני קבלה, כף החיים כותב שלא מברכים ברכת האילנות בשבת, כי זה בורר את הניצוצות. יש כאלה שנותנים גם טעם על פי נגלה, שהוא פעם היה אילנות, איפה יש אילנות פה בתל אביב או בערים הצפופות, אז היו צריכים לצאת מחוץ לתחום או מחוץ לעירוב, ולקחו סידורים וכל מיני דברים כאלה. באמת, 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 מעיקר הדין הפשוט, לא ברור שיש בעיה לברך בשבת. ואם אין הגבלות של קורונה וכאלה, גם ראוי לעשות את זה ברוב עם, ולעשות מזה עניין, להודות על השם. סוף סוף זה ברכה שמברכים רק פעם אחת בשנה. עוד מנהג שמתחיל כבר מפורים אולי, למרות שזה מנהג, בהמשך המנהג הולך ומתחזק, הולך ומתחזק, עד שבסוף נהיה גם הלכה גמורה, שלא אוכלים מצה לפני פסח. אז בגמרא, מתי זה ממש לדין, ואפילו מחלוקת ראשונים, אם זה ביום ערב פסח, מערב, אחרי חצות, מחלוקת ראשונים, אבל המנהג הולך ומקדים את זה, יכול מראש חודש, אולי אפילו 30 יום, כל הזמן שכבר מרגישים באוויר את ריח האקונומיקה, שמתחיל האווירה של פסח, ראוי לא לאכול מצה כדי לאכול מצה לתיאבון. דרך אגב, יש כאלה שגם לא אוכלים, אבל זה לא 30 יום, אבל קרוב לפסח יותר, אולי בערב פסח, לא זוכר, לא אוכלים את הירקות שמותר לצאת בהם מידי חובת מרור, ולא אוכלים את הפירות ששמים בחרוסת, וכל מיני דברים כאלה, לשמור את האטרקציות לליל הסדר. טוב, עוד דבר חשוב מאוד מאוד מאוד, וכתוב בשבר מזה, בשולחן ערוך, זה קמחא דפסחא, לדאוג שיהיה לכל יהודי צורכי הפסח בהרחבה מרובים. כל יהודי חשוב שחוץ מזה שהוא דאג שהוא יהיה נקי, שמח וטוב לבב, שגם לאחרים יהיה, ולתרום כסף לקמחא דפסחא, לאנשים שאין להם, כדי שיהיה להם לעשות את צורכי הפסח ללא בעיה. שבת שלפני פסח נקראת שבת הגדול, מכמה וכמה סיבות, כי הרב הגדול דורש דרשה גדולה ובכנסת הגדול, וכי בהפטרה אומרים הנה יום השם הגדול, אולי אומרים את זה בהפטרה, יש חילוקי מנהגים, האם אומרים את זה בכל שתה פעם שזה שבת הגדול, או רק שזה ממש שבת פסח, לא משנה. על כל פונים קוראים לזה שבת הגדול, ונוהגים לשמוע, להגיד דרשה. באופן טבעי הרבה נוהגים בשבת הגדול להגיד דרשה מלכות פסח. בשבת תשובה, שזה המועד ב' של הרבנים, זה להגיד דרשה בלכות תשובה.
אבל היו כאלה שאמרו הפוך, שבערב פסח כולם יוקדו, כולם יהיו כשרים והכל בסדר, צומח על ישראל, אבל צריכים קצת להחדיר בהם אהבת השם ויראת השם. אילו בערב ראש השונה להכניס הלכות ולא רק עירה, טוב, כל רב יעשה כפי חוכמתו וידבר לקהילה שלו. ערב פסח, בערב פסח יש כמה וכמה הלכות. הלכה הראשונה בערב פסח זה תענית בכורות, שהבכורות מתענים. באמת לא כך ברור למה, יש כמה מקורות בפוסק, כמה טעמים נאמרו לזה, אבל הבכורות מתענים. יש קהילות בישראל שמאוד מאוד החמירו תענית בכורות, כי היה שם, ההסבר שם היה, שאיך זה יכול להיות שבכורות ישראל ניצלו ובכורות מצרים מתו, אז יש כאילו קטרוג, אז שם נוצר מין תפיסה שבכור שלא מתענה, הוא בעצמו יהיה לו מכת בכורות חס ושלום השנה. לכן יש קהילות שאמרו לי רבנים שבערב פסח מגיעים יותר אנשים מאשר לכל נדרי. כל הבכורות והאבות וזה, כולם בלחץ, באים להינצל מכת בכורות. בסדר? באמת לא כך ברור המקור, ולמה עד כדי כך שיש מביאים ממסכת סופרים שאולי יש גרסה אחרת, שזה בכלל לא להתענות, אלא לעשות יום טוב של הבכורות, כי הם ניצלו. סוף דבר, הכל נשמע, יש תענית בכורות בערב פסח, וצריך להתענות, ומנהג כל ישראל עושים סיום, ונפטרים מהתענית. מי שמסיים בעצמו, אם הוא יודע שיש לו סיום, לא צריך לצום בכלל, ומי שלא, צם עד הסיום, משתתף בסיום, ואז פטור מהמשך הצום. מה נחשב סיום לעניין זה? שאלה טובה, באופן כללי, סיום מסכת, גמרא, ירושלמי ודאי נחשב, יש כעבוד רבי נתן, סיום מסכת משנה, האם למד אותה ברצינות, אם זה משנה גדולה, וככל שהזמן לוחץ והצום מציק והלימוד קטן, אז אפשר להקל, גם מי שלמד משנה, מסכת משנה ושמח בזה, יכול לעשות סיום. רב שלמה זלמן אוירבך, שהוא אחד המחמירים הגדולים בנושא מיקרופון, רמקול וכאלה, לעניין תענית בכורות, כותב מפורש שאפשר להשתתף בטלפון על ידי תענית בכורות, וישמע הסיום ויוכל וישתה. אז זה לגבי תענית בכורות. מי שיש לו ילד מעל גיל 30 יום, ככה המנהג, אז האבא צריך לצום בשבילו, ילד בכור כמובן, האבא צריך לצום בשבילו, עד שהילד בן בר מצווה, ועד הילד בעצמו צם או הולך לסיום, או עושה סיום, הכי טוב. מישהו בעצמו בכור ויש לו בן בכור, מה יעשה? הרי האבא צם בשביל עצמו, אז מי יצום בשביל בנו הקטן? טוב, הם פוסקים, אמרו ככה וככה. אני למשל, מאז שזה נולד לי בן בכור, אחר כך נולד לי מהבן בכור נכד בכור, ובאמצע היה לי עוד ילד בכור, חידה איך זה יכול להיות. בקיצר, אז אני צם כבר, עושה סיומים כבר הרבה שנים, אבל זה עיקרי הלכות תענית בכורות. לגבי אכילה בערב פסח, זה היום עם ההלכות הכי מסובכות של האכילה. יש כל מיני הגבלות שונות ומשונות ביום הזה. א', מהבוקר כבר, כמעט מהבוקר, אסור לאכול חמץ. מדרבנן, עוד לפני חצות, אסור לאכול חמץ. דבר שני, אסור לאכול מצה. דבר שלישי, חז"ל מאוד מאוד היו לחוצים בערב פסח, שאדם יגיע לליל הסדר רעב, לא, שלא יגיע שבע, זה אחד הדברים התמוהים בהלכה בכלל. היום אנחנו, כשאנחנו עושים סדר, כל מי שיש לו ידים יודע שהדבר שהכי מטריד אותו, שכולם מתים מרעב ולא מצליחים להתאפק עד האכילה, ובקרפסטה רב איתם שלא יאכלו כזית, בגלל איזה חומר בהלכות ברכות, והבעיה הזאת בעיה מטרידה מאוד, הרעב הזה של האנשים שלא לא פנויים להגדה. ואילו בחז"ל הם חיו בעולם אחר, הם היו בלחץ שאדם לא יהיה שבע כשיגיע למצאה, אז לכן לא קובעים סעודה ולא אוכלים בערב פסח משעה כזאת ומשעה כזאת. זה הלכה שקצת קשה להבין אותה במציאות של היום. אני לא מבין אותה, באמת, מהלחץ הזה. באמת, אנשים היום מגיעים הרבה יותר רעבים לליל הסדר, מדי רעבים, עד שלא יכולים להתרכז בליל הסדר, אבל הלכות זה הלכות. אז אני חוזר, חמץ לא אוכלים, מצה לא אוכלים, לגבי כל מיני דברים ביניים. זאת אומרת, לפני שעה עשירית, שעוד אין את ההגבלה של הרעב, אז יש שאלה, איזה מצה אסור לאכול? האם רק מצה שאפשר לצאת בידי חובה? ומה ההגדרה של מצה שאפשר לצאת בידי חובה?
האם קנה דלח, שזה בעצם מצה מבושלת, שזה בכלל לא מצה, האם הוגה מקמח מצה, שהיא לא מבושלת אלא אפויה, אבל היא מעורבת בהרבה דברים, אז אי אפשר לצאת ברירה. מצה אשרה, גם על זה נחלקו הפוסקים, האם מותר לאכול, אסור לאכול. עד כדי כך שבמוסדות גדולים, כמו בתי חולים, בצבא, שאנשים חייבים לאכול כדי להסבוע. צד שני, אם לא תכשיר ולא תנקה כמה ימים לפני כן, לא יגיע פסח. מצאו פטנט, אוכלים מצות כבר יומיים שלושה לפני פסח. ברור שזה עדיף מאלטרנטיבה. מה האלטרנטיבה? האלטרנטיבה היא שאנשים יאכלו חמץ. לכן מכשירים את היומיים שלושה, תלוי בלוח השנה באותה שנה, מכשירים את כל המטבחים, אין כבר חמץ, אוכלים מצות. בערב פסח עצמו לא אוכלים מצה. ואז השאלה היא מה כן יאכלו. הרב צבי פסח פרנק, נדמה, לא, הרב ז'ולטי, הרב של ירושלים, אני לא זוכר, נדמה לי הרב ז'ולטי, הרב של ירושלים, הוא המציא פעם המצאה שעשו מצות שכיוונו בהם שלא לשם מצד מצווה, שאי אפשר לצאת בהם יחודי חובת מצה בפסח, אז אמר, אז זה מותר לאכול, כי כל הבעיה היא לאכול מצה שאפשר לצאת בחובה לפני הזמן, כן, כמו שגמרא אומרת, שאדם להוט לפני הזמן לאכול את המצה. אבל טוב, זה באמת במקרים מאוד דחוקים, כמו במקרים שאמרנו, בתי חולים, צבא וכולי, אז אפשר להסתמך בזה. בשאר המקומות, כמה שפחות להסתמך על הדברים האלה עדיף. כמו שאמרנו, יש כל מגוון של דברים, ואחרי שעה עשירית בכלל צריך להשתדל לאכול, אפשר לאכול פירות, ירקות, אפילו בשר, אבל לא לאכול דברים מסביעים, כדי להגיע רעבים לליל הסדר ולהתעצבן בקרפס למה אנחנו לא אוכלים כזית.